ועוד שיח יהודי. כל הסיפור הוא, אין פה עניין של, למי שרוצה יש פה עניין של דת, ואותו דתי, ואותו מאמין בהבטחה הגדולה וכו', אבל מעל זה, אני רוצה להיות חלק, הסיפור הזה ל4,000 שנה, אני רוצה להיות חוליה בשרשרת הזאת, של הדורות האלה, אני רוצה להיות בפנים, כי זה הכי נכבד, הכי הדור, הכי נפלא, להיות חלק מן העם הזה, המופתי הזה, הפלגי הזה, שעשה את כברת הדרך הזאת, ועוד לא ממשיך. יש שיר שלך שאתה יכול להגיד שהוא הכי ביטוי של Okay, let's go. So ngayon, wala akong mabiling cake sa tindahan, sa bakery, dahil pesak ko ngayon, wala silang luto, saka close. Ngayon, naisip ko gumawa at mag-experiment ng isang gawa sa prutas na cake. Hindi ko lang alam kung mangyayari to o magagawa ko tong cake na to kasi first time ko to nagagawin. Subaybayan nyo kung paano ko gagawin to at turuan nyo ko kung anong pagkakamali ko. Ngayon, kailangan natin ito. Toothpick, pero huwag kayo mag-alala, hindi ko pa ito nagagamit. Kasi hindi natin mabubuo yung ating dapat gagawin kung wala tayong ganito. Kaya, umpisa na natin. Medyo may ubobong konti. Ganyan tayo. Magpapalit na kasi yung weather dito. Nagsasummer na. Kaya medyo iba yung ating nararamdaman. Sana mag-survive ako kung ano sa gagawin ko. Na hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kung paano ko gagawin ang tanong. Kasi birthday ng isa namin kumare. Ganyan namin ikaw kalab. Na kahit na hindi ako marunong gumawa ng cake, pipilitin kong gumawa para sa'yo. Na sana magtagumpay tayo dito sa ating gagawin ito. At sorry sa mga makakapanood ng ating video ito. Hindi ako talaga sanay gumawa ng mga ganito. Try ko lang. Kung kaya ko. Kaya gabayan niyo ako sa gagawin ko. Lagay ko muna to sa tabi. Then, ito, maglalagay natin pong orange. Hindi ko kalamantina. Sa atin, orange. Kasi wala naman makikita. Wala naman makikita. Kaya nagawa tayo ng makan. Kasi marunong ako magawa. Nakalimutan. Patay. Oo. Kasi subok lang. Practice lang. Yan. Hindi ko marunong talaga magawa nito. At hindi ko talaga pinangarap ito. Kasi hindi ko sa natin sabihin. Hindi ko alam kung anong style ang magagawa ko. Pasensya na kumari. Kumaring hindi namin. Wala eh. Sumabay sa pesak yung birthday mo. Kung pwede lang natin ilipat yung birthday mo, hindi na natin sasabay sa pesak. Nang tayo may mabili natin. Kaso, sarado. Galing ako dun. Sarado. Kaya wala tayong mabibila ng cake. Kaya kahit ito lang, gagawin natin. Kahit hindi ako marunong, aba, ay siyempre, kailangan natin mag-try. ואז חזרתי ואמרתי לו, אני בהלם, אמרתי בהלם, ברגע שאני יודע
Sana nga magtagumpay ako sa aking gagawin ito. Hindi ako maalam pero sumubok ako. Pagpasensyahan nyo ang aking boses ha. At ang aking boses ay nakaw! Ay talagang pakanlurat pasilangan. Talagang pagka narinig ninyo ang aking boses, baka sabihin nyo, pumarigas na kayo ng takbo. Talagang masamang pakinggan. Pasensya na kayo. Lalo tapos ganito pa. Medyo ganun talaga. Kaya pagpasensyahan na ninyo ang aking boses. Yan. Maya na natin balatan to isa. Tapos may ganito pa tayo. Ngayon, prutas. Ito, pakwan, orange, at strawberry. Yung orange, binalatan ko na. Para i-design ko siya. Try ko lang kung marunong ako kasi hindi ko naman to pangarap at hindi ko to ginagawa talaga. First time ko tong gawin. Hindi ko alam kung makakagawa talaga tayo. Kaya samahan niyo ako sa aking gagawin ito kung magagawa natin. Wait lang, hugas lang ako ng plato. Siguro okay na to. Ito. Maliit lang naman ang gagawin natin. Basta makagawa lang tayo ng isang maliit na cake na pwede nating hipan at makapag-wish. Sabi nga ng iba na pag birthday mo, hugasan ko lang to ha. Pag birthday mo, hindi daw maganda raw yung may nakikipang cake kahit na yun ang sabi ko gagawin natin ng cake. Kailangan natin itong bawasan. Or ito. Yan. Medyo malaki. Bawasan natin. Tapos, yan. Okay. Bawasan pa natin. Pwede naman natin idugtong yan. Tapos, i-flat natin. Yan. I-flat natin. Para ganyan siya. Yan. Medyo bilog-bilog natin siya. Natatawa ko sa sarili ko. Kung ano bang magagawa ko sa aking ginagawang ito, in-experiment. Pasensya na kayo ha. At hindi talaga ito ang aking pangarap ang maggawa-gawa ng mga ganito. Pero sumubok, sabi nga ng iba, masamang sumubok sa mga ganyan. Ay, ilinisin natin. Sorry. Ano sa tingin nyo? Ano sa tingin nyo? Okay? Tapos, מה עם הדרגה שלך, אדוני? מה איתן? מה עם הפנסיה התקציבית שלך, אדוני? מה איתן? לקח אחריות, די, גמרנו, צלחנו. מחר הוא יישב בפאנל וייתן לנו ייעוץ איך ממשיכים ואיך מתנהלים כאן. אז באמת אתה בשירים שלך, kailangan pala talaga natin, babalatan natin ito. Lahat. אתה מספר את הסיפור של הכאב. Pasensya na kayo ha, ay talagang hindi expert ang maggagawa. איך אתה מלווה את הקצוות האלה? Hindi expert ang magagawa ng cake. אתה יודע, להחלטה, הסיפור שלי, המושב,
ובזכותם של... Ay, hindi alam kung paano gagawin eh. זאת אומרת, אני Ah, כמעט מאנשי זבטרון, קצת kay hirap. Pasensya na kayo sa aking boses ha. Ay, talagang kuwan. בבואה למה שקרה. חיים Pakanluran at pasilangan eh. Meron pang may pagayumpa at may pagayumpa. Ano bang tawag doon? West and East ba yun? Ano ba yun? May pakanluran, pasilangan, may pailayat, may pakibab. Ah, yung naintindihan ko rin. Naintindihan ko rin ang aking sinasabi. Ay, hindi ko lang alam. Yung mga manonood ko, kung naintindihan ang sinabi ko. Yun ho eh, yung kanta ko. Sabi ko, huwag na ho ninyong iintindihin yung kanta ko. Kasi, yun yung kanta ko ay baka pag narinig ninyo, eh, pumarikas kayo ng takbaw. Kung alam ho ninyo yung pumarikas yung tumakbo na mabilis. Ay, Diyos ko po. Ay, pagkakadaming nalalaman sa mundo. Aba, ay sana nga ay ako magtagumpay din sa aking experiment. Talagang kumaring bibe. Ay, sa talambuhay ko, ngayon ko lang ito nais eh. Ay siguro naman pagka magtatagumpay baka may tumawag sa akin mamaya dyan, aba, ako yung gawa mo din ang cake. Ay, kaganda-ganda naman pala ng iyong gawa. Joke. Sensya na kayo sa aking konhat. Lagi akong singhot-singhot. Pagka ganito kasing iba ang panahon, yung parang magpapalit na, mag-winter magsasummer kasi ho dito. Eh, ganyan talaga ang aking puwan. Medyo masilan. May allergy pa. Yan. Gaganyanin ho natin. Kasi tutusok natin ho doon. Doon sa pakwan ho. Yan ho yung pinaparang minasang cake. Eh, ang aking minasa ay pakwan. Pagpasensyahan na ho ninyo, talaga hindi ako maalam talaga. Kaya kung anong mabubuo ko din di style cake. Excuse ho. Excuse naman ho sa aking kuwan, ubo.
Ari, toothpick na ginagamit ko eh. Ari, ikaw ah. Ari ho ay bago. Hindi ho ari ginamit ko. Siya. Baka umamo sa akin ang aking mga kabain. זה לא מכלילות בקוף, אלא בכף, כלילה, ממכללה. קראו לזה אז המכללה שעל הר הצופים. אז אבי ציין את כלילת היופי של ירושלים, שמכילה בתוכה את המכללה. זה למשל דבר שמאוד חסר היום. החוויה שלה היום... לא, יש היום גם המון דברים טובים. אנחנו מתחילים יפה בסך הכל, אבל Ayos gaho. החוויה של האירוע שמתרחש עכשיו הוא נוגע לי בנבחי נפשי. כל בניין שקם, כל תהליך שקורה. Yung maganda yung may dahon. Ay, ano ha? חלק ממנו. Oh, אנחנו yan. לא מתייחסים, Maganda kayo may dahon. מתבוננים. O datanggalin natin ang dahon. אני יכול לקשר את זה. Para maging malinis. נכון. אני מקווה אבל שזה ישתנה. יש לי הרבה אמון בדור הצעיר. Ari naman ay hinugasan ko na. Ayan, oo nga. Ay, maganda nga ang walang dahon. כל מיני דברים שהם רק דור של מסכים, ובכל זאת עכשיו הם כתף אל כתף. אני צופה טוב. אנחנו שווים בלי לקוות, בלי תקווה. נכון.
בהבטחה הגדולה וכולי וכולי, אבל מעל זה, Pasensya na, hindi. אני רוצה להיות חלק לא, מהסיפור שיט הזה, נפוס. הסיפור הזה בין 4,000 השנה. אני רוצה להיות חוליה בשרשרת הזאת של הדורות האלה. אני רוצה להיות בפנים, כי זה הכי נכבד, הכי הדור, הכי נפלא, להיות חלק מן העם הזה, המופתי הזה, הפלאי הזה, שעשה את כברת הדרך הזאת, ועודו ממשיך. יש שיר שלך שאתה יכול להגיד שהוא הכי ביטוי של אין התמצית כזה דבר. הזאת? Pasensya na ako. Hindi talaga maalam. מתוך צורך, מתוך אהבה למה שאני שר. הנני כאן, או למשל, זה שיר אהבה. רבים חשבו תמיד שזה לאלמה, אבל זה לירושלים, לעיר ירושלים. יש המון, חיים קלפר היה, שמרי לי על המנגינה, חושב, עם אקורדיון. אני אומר לבחורה, תשמרי לי על המנגינה הזאת. זה לא אומר לבחורה, אני אומר לארץ ישראל, המנגינה הזאת שלך, שהיא לא תיעלם לעולם, תשמרי עליה. תשמרי על המנגינה הזאת שלנו. זה... ולכן לא מפסיק לשיר. לא. Hindi ko mo. Talagang זה באמת... masakit. הכבוד של ירושלים ניכר אצלך בכל מקום. מה היא בשבילך, העיר הזאת? הכל. הכל. מה זה? עשית כל שלושה סרטים. העיר ירושלים. אני ירושלמי, מתגודד על ירושלים, נקרא לו ירושלמי, שזה מין שם פרובוקטיבי, אבל זה המאוהב הכי גדול של העיר ניכר בתוך הסרט הזה השלישי. ורציתי לומר לך רעיון שהוא הסיפור הזה של עכשיו מה שקרה לנו באוסטרליה, הסיפור הזה של אוסטרליה, הסיפור הזה שהולך איתנו לאורך שנים, הסיפור הזה שהולך איתנו מאז שהנצרות החלה, הסיפור שהחל אחרי זה עם האסלאם שהחל. אנחנו מדברים על 1,000 שנה אחורה עם נצרות, אנחנו מדברים 600 שנה אחרי זה של אסלאם, בעוד אנחנו כל כך הרבה אחורה. Huwag ka masisira eh, talagang. הנצרות היא באה להחליף את הקיים. היא באה להגיד שסיפור אחד נגמר ועכשיו מתחיל סיפור אחר. עכשיו זאת הברית החדשה. כן. אם יש מובילים אחרים להיסטוריה. 600 שנה אחרי זה בא האסלאם. האסלאם אומר, אנחנו באנו להחליף את הקיים, את הבסיס. כן. אף תחליף לא יכול לסבול מקור שחי ופורח. לא יכול. כי מה זה עושה? זה מייתר אותו. מה באת להחליף? תסתכל, המקור חי ופורח וחזר והוא משגשג ויש לו את הצבא אחד מהגדולים בעולם והמוחות הכי גדולים. מי באת להחליף? קשה מאוד להשלים עם זה. אז נלחמים במקור כדי למחוק אותו, כי אחרת אתה מיותר. וגם זה לא מצליח. לא. אז הם ינסו, גם אלה וגם אלה, ינסו לפגוע במקור הזה, כי זה מייתר את קיומו. האמת שלא שמעתי עד היום הסבר כזה שנותן לי מבט כולל על באמת אנחנו עומדים ושואלים כזה, למה חסרים אותנו? למה Natahimik na ho ako din sa aking ginagawa. Hindi nawala ang aking daldal. Ay talagang ang aking design na ari ay hindi ko alam. שלא נתקבל Basta itinutusok lang ho. בפירוש Kung anong kalalabasan ng aking gawa הישר חלף בעבר ay para sa akin ay ayos. Eh, yan, naipod ang aking cake. אז למה? Naipod. עכשיו נעזוב את האלה שבאו עם הסיפור החדש וחשבו שהם יחליפו אותנו והם לא. למה אנחנו מפחדים כל כך לפגוש את המקורות שלנו, לפגוש את ההיסטוריה שלנו? מפחדים מהדתה, מפחדים מהמסורת שלנו, שמה זה יעשה אותנו לא מספיק נאורים, משכילים. אני לא
2,000 שנה של גלות ועיירה, יהודים כפופים שאין להם צבא משלהם ואין להם שלטון משלהם, והם מתקיימים בתוך גרם לדור החדש, לעליות שבאו הנה לברוח מן הבית הזה, לברוח מן התדמית הזאת, לברוח מן הצורה הזאת, כי כאן יקום דור חדש. גם על הכיפתם אצל ימאים, Kita ninyo. Ay, talagang tinarbaho ko yan. בכל הגלויות, במקום לקחת מישהו שבא אחד מארצות ערב ולהתפאר ברקמה שלו, להתפאר ביופי של אומנותו שיש לו אותה, אז אנחנו די רצינו ישראלי חדש, וכל יצטרכו לבוא איתם, ונוצרו הפנתרים, ונוצר בית ישראלי, ונוצרו דברים, במקום לעודד את יופיים של הגלויות שהגיעו, עשו בדיוק את ההפך. כור היתוך לא יצא מזה, יצאו באמת, המורות של בית ישראלי והפנתרים בירושלים. אבל... משהו היום בכל זאת חוזר לשורשים. כן, כי המלחמה, תשמעי, באחת ההופעות ביקשו ממני לשיר שיר, ופתאום כולם, כל ההר הזה שהיה לי, כולם עזבו אותי לרצו וברחו. שרתי לבד. וזה היה רגע, אני מסביר, זה היה רגע שלא ידעתי מה קורה. חשבתי אולי טיל נורא, וכולם ברחו, חשבתי שזה מטוס שהולך להציג ולהוריד עליי פצצה. וגם נפגעתי, אני יודע, נפגעתי כי בסדר, זמר, אני רק זמר, ואפשר להבריח גם שלו. זה זו שלו, בסוף זה פגש בפנים, עם המיקרופון ככה. ואז מעבר לדיון אני רואה קומנדקה והרב גורן יורד ממנו. הרב גורן יורד ממנו, אני מדבר על אותה יום כיפור, עם שני שקים ושני ספרים פעילים. והחיילים האלה רצו והתחילו לאסוף ספרי מילים, למלא את עצמם, כאילו רצו ליצור שחץ של קודש. המעניין הוא, אף אחד לא הייתה אותי. אף אחד לא היה, לא חרדי, ולא דתי, ולא כלום. הם היו חילונים מוחלטים. וחשבתי על הרגע הזה, הרגע המכונן בשבילי, שיש רגע כזה, יש איזשהו ניצוץ, יש איזשהו אור פנימי, ברגע מאוד מסוים, גורלי, שאתה מרגיש לשמיים ואתה אומר, אלוהים תעזור לי. יש את הרגע הזה, אנחנו נולדים איתו. הוא צץ פה וצץ שם וצץ כך, אם זה בעניין הדתי, כמו שאמרתי לך, שאני מאמין בהבטחה האלוהית הכתובה. Aba, ay talagang parang cake na ho iyan. Ano ho sa tingin ninyo? שבמרחב האדיר הזה של השנים, אני רוצה להיות חלק. אני רוצה להיות חלק מהסיפור המופלא הזה שאין כמותו, פעמים. לא רק שאתה מתאר את זה, אז אני עכשיו מבינה למה מתייחסים הרבה פעמים לשירים שלך כמו תפילה. ערבים של ההופעות שלך, מרוממות אנשים, נותנים תחושה שזה לא היה רק ערך של שירים, אלא באמת תפילה משותפת tapos na. הכנסת. תפילה של במה תרבותית, של הלב ושל הבנות. Parang expert din. תודה לך שבאת להיות איתנו כאן היום, להביא את האור, להביא את ההתרוממות רוח. Tingnan nyo. Yan. Yan yung harap. Saan pa? Ngayon, finish product! Ang atin pong cake. Yan po, oh. Yan po yung ating cake. Yan. Yung nagawa nating cake ngayon. Cake na hindi natin maintindihan. Basta cake. So, ngayon po, babay na kasi finished product na yung aking ginawa na cake. Hindi ko alam po kung okay to. Itong aking ginawang to. Sige po. Bye-bye. Thank you for watching.